Parshas Naso. Baruch Hu Adonai Baruch Hu Adonai Baruch Baruch Adonai Eloheinu Melech Olam Asher Baruch Hu Adonai Olam Melech Asalam Sorasel Baruch Hu Adonai Asena Torah Amen. Vedaber Adonai Al Masha Lemor Nasot Rosh Benegeration Jamhem Lebetabotom Lemishpahetom Mibben Jalosim Shonovoma Olohat Banhamishim Shono Nifgodotom Kolabolis Vosovo Lavodabodo Beo Helmoid זאת עבודת משפחות הג'רזוני לעבוד ולמסום. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם אשר נעשה לנו תורה, שמח וחייל מתוק, זכינו ברוך אתה אדוני. חברו שמי. אמן. יעמוד הרב אהרון. יוסף הלוי. בן. יוסף הלוי. בכבוד. בכבוד. שכוח כהן. כהן, שכוח. ברוך אדוני המברך עולם ועד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל עמים ולשון לנו תורה ברוך אתה אדוני נשיאנו אמן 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 ונושאו את דרעות המשכון ודוהל מועד מכסהו حتى حشش العلوب من المولو واد موسخ فاتح هالمعيد ويتقل يا حسين واد موسخ فاتح شعر حسين عشال انا مشكون ولا مزبيح صوبيب ويت مترهام ועד כל כלי עבדותם ועד כל אשר יעושה לוהם ועובדו על פי אהרון ובנו תהיה כל עבודת בני הג'רשוני לכל מסום ולכל עבדותם ופקדם עליהם במשמרת את כל מסום. זאת עבודת משפחות בני הג'ר השוני באוהל מועד ומשמרתום בידי תומור בנהרון הכהן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נושא לנו תורה ומצוות וחיי עולם טוב זכינו ברוך אתה אדוני אלוהינו אמן. יעבוד דוד בן יונתן שכיח לוי דוד מלך ישראל חי וקיים Mendel. Mendel. Jack. Baruch Hu Adonai Yamavarach. Baruch Hu Adonai Yamavarach.
ברוך אדוני ברוך לבנם ועד, ברוך אתה אדוני בכל עולם אשר בארבענו מכלמים ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. בני מרורי למשבני מרורי למשפחתם לבית אבתם דפקוד אדום מבן שלושים שונו ומעלו אבעד בן חמישים שונו תפקדם כל הבא לסבו לצובו לעבוד אז עבדת אוהל מועד וזאת משמרת מסום לכל עבודותם באוהל מועד גרשי המשכון ובריחו ועמודו ואדונו ועמודי חוסר סוביב ואדני המביטדותם ומיתריהם לכל כליהם ולכל עבודותם ובשמות תפקדו עד כלי משמרת מסום זאת עבודת משפחות בני מרורי לכל עבודותם באוהל מועד בידי תומר בנהר הכהן ברוך אתה אדוני מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת והיה עולם נטע בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה אמן חצי פרש יפגדה, ויפגדה, שמירה, ואומר, מועד דבר אחר, ותאב, המליך מהפותאב, ויסמך, ומכנה, ויקורן אישי חי, אומר, ויום יחון, וחיידה,